לא עכשיו, אנחנו צופים באדיוס אנה אדיוס, אז אדיוס ללו אדיוס. אני כבר לא יכולה לחכות לגלות את הזהות של המוצ'אצ'ו במסיכה. זה כל כך מותח, אני עוד רגע מתעלף. ללו! זוז! שמישהו יוציא את ללו לטיול או שאני אתן להקטור להכין לכם אוכל. מקווה שאתם אוהבים קורנפלקס נקתיקיות. כדי שמישהו ילך. לא אני! לא אני! בוא נזוז, חמוד. בוא נראה מי המוצ'אצ'ו מאחורי המסכה. חוליו! לא פודה סר! אני לא חוליו. אני התאום המנושה שלו. חוליו! מיוס דיו. אוי, נו באמת, עוד תאום מרושע? זה קורה כל שבוע בתוכנית הזאת. ובכל שבוע אני מתעלף. בזכות הטלפון שלי אני יכולה לטייל איתך ולסיים לצפות בפרק. אוי, אין לי קליטה. יש, חזרנו לעניינים. תראה למתקן האופניים מהבוס, מלו. איזה סיום מטורף זה היה! ללו? ללו! או, הנה אתה! זה מספיק, ללו. הוצאתי אותך לטיול, עכשיו חוזרים הביתה. מה נכנס בך? הנה אתה, מלו! נשיקה!